לארליך הגיעה תאורה חדשה של חברת יולנזי, בואו נכיר אותה. אז בתוך המארז תחכה לכם התאורה הקטנה הזאתי. בנוסף יחכה לכם גם הקונוס הזה שמתחבר לתאורה. כן, אני יודע כמו מה זה נראה, אבל זה לא מה שאתם חושבים, זה המרכך של התאורה. אז התאורה מגיעה בעוצמה של 40 וולט, היא קטנה וניידת, אפשר להחזיק אותה ביד ואפשר לחבר אותה גם לחצובה. התאורה מגיעה עם כבל חשמלי, אבל היא גם ניתנת ויש לה סוללה פנימית שאיתה ניתן בעצם לעבוד גם כאשר התאורה אינה בחשמל. התאורה מגיעה עם מרכך לבן שמתלבש על הקונוס. ברגע שתחברו את המרכך, התאורה תהיה יותר רכה ותיתן אור יותר נעים ופחות קונטרסטי. לתאורה ניתן לרכוש אביזרים נוספים כגון סופטבוקס יותר גדול שיפזר לכם את האור בצורה מאוד מאוד טובה. כמובן שהסופטבוקס הזה הוא של חברת יולנזי